לא תמצאו תמונות או תיעוד שלהם בשום מקום. רוסיה של פוטין ידועה במסתוריות שלה, אבל כוח וגנר הוא כנראה אחד הפרויקטים הסודיים שלה. One of the biggest concerns for us is also in relation to Wagner is also the issue of total lack of transparency on what actually it is the structure of Wagner. לא ברור כמה חיילים מקצועיים משרתים בצבא שכירי החרב, הגוף המסתורי הזה, שנשלח על פי האינטרס של מוסקבה לשורה של יעדים ברחבי הגלובוס, כדי להביא את ההשפעה הרוסית לגבהים חדשים. בעצם הם עושים עבודה שהקרמלין מעוניין שיעשו, מעוניין שיהיה מין כוח כזה שהוא חצי רוסי וחצי אפשר גם להגיד שאולי הוא לא שלנו ואנחנו לא יודעים מי האנשים האלה, כן? עובדים במין באזור האפור, והם עושים הרבה מאוד דברים שהרוסים צריכים, אבל לא רוצים לשלוח באופן רשמי את החיילים שלהם. הבוקר דיווח העיתון טיימס כי 400 חיילי כוח וגנר נשלחו לאוקראינה כדי לחסל את נשיא אוקראינה זלנסקי ולסייע בכיבוש המדינה. Нет, президент не боится, мы не боимся, мы с юмором относимся к этим сообщениям, но тем не менее службы безопасности работают уже. И за эти 5 дней войны в Киеве было выявлено и обезврежено порядка 60 диверсантов. את תפילת האש הראשונה שלו עשה הכוח ב-2014 באוקראינה בסיפוח חצי האי קרים. מאז הוא הפך לנוכח קבוע באוקראינה וגם בשורה של מדינות. לוב, קזחסטן, ברחבי יבשת אפריקה וגם קרוב אלינו בסוריה. כל נושא זכויות האדם שם, איך לומר, לא להיט. The reports have been suggesting so far that Wagner forces have been committing human rights abuses of gravity, such as extrajudicial killings, torture, enforced disappearances, rape and sexual violence, and many others. Recently, we have been speaking publicly about intimidation and reprisals against any civilian who would actually try to document their human rights abuses. וזה האיש שבישל את הכל, יבגני פריגוזין, המכונה השף של פוטין. האיש בא לעבר הפלילי העשיר, שהחל בדוכני נקניקיות וצמח להיות בעל מסעדות יוקרה. מה שהוביל לפגישתו עם פוטין הוא תחילתו של הקשר המיוחד בין השניים. פוטין ניתן לו את הכסף ואת החוזים, הוא יבנה לו כוח סתרים. הוא ממשיך לעסוק בתחום ההסעדה כל העת, ולדוגמה הוא מסעיד את זרועות הביטחון הרוסים, הוא מסעיד את גני הילדים, את בתי הספר, זאת אומרת יש לו חוזי ענק מהמדינה שמכניסים לו כסף מתחום ההסעדה שלו, ובמקביל הוא גם עושה פרויקטים שהם פרויקטים פוליטיים לחלוטין, אפילו פוליטיים בוא נגיד במקומות האפורים. אבל כוח וגנר לא רק דואג לאינטרסים של אמא רוסיה, אלא גם לכיסיו הפרטיים של פריגוזין. בסוריה לדוגמה הוא קיבל לידיו בעלות של 25% על כל מתקן נפט שהכוח כבש, הרבה כסף. These soldiers, these mercenaries, they tend to come from the areas inside of Russia, from areas in Ukraine, Moldova, other parts of Eastern Europe or the Balkans, that are not so well off. So these people see it as a way out, and if someone offers them a salary, let's say 1800 euros a month, that's a lot. It can be 3 or 4 times the average of what regular people in these areas make. בשנים האחרונות ניסו להטיל על הגוף הזה לא מעט סנקציות, אבל העולם נכשל. כוחו הולך ומתעצם, והוא מוצא בשורה של מקומות כדי למלא את הפקודות והאינטרסים של האיש היושב בקרמלין, בלי שהוא יצטרך לשאת באחריות.